שלום, ברוכים הבאים למסע של יובל דותן, המסע החיפוש אחר האושר ברגילה. אנחנו נמצאים כאן פה בתחנה המרכזית באר שבע, תחילת דרכנו ומסענו לכיוון עמק המעיינות. מכאן אנחנו נמשיך ליובל מוביל, שם נמשיך. שלום וברוכים הבאים לפן מוביל. אנחנו כרגע בנסיעה שלווה, כפי שאתם שומעים, זהי המוזיקה המושמעת בפן מוביל. מה זה הפסיק? וכך היא מפסיקה. וכך היא מתחילה מההתחלה, כי אתה לא יודע איך להפעיל אותה. סליחה, למה יש לך קריות? שם נכון, נכון. הפסיקו, הפסיקו אותך. שלוש, ארבע. כל אחד רוצה לאכול צהריים. בטיול אל האושר? המסע אל האושר. המסע אל האושר? המסע בחיפוש לאושר? החיפוש אחר האושר. מה השם של הסרטון הזה? החיפוש אחר האושר. החיפוש אחר האושר? לחיינו. לחיינו. אני לא רוצה לשלם עם כסף. אנחנו עכשיו בכביש, בשום מקום, בדרך לאבוקה. מה זה? שם מקדימה זה ירדן. אחרי חזרנו מארוחה מאוד נפלאה בקיבוץ רשפים. מהמשפחה המאמצת שלי. וזה אני נותן רייס. בוא נה, כביש הזה ארוך בטירוף. כן, יש לנו כמה קילומטר. מה? אוי לא, מה אני עושה? זה רחוק מדי. כל בוקר אחרי טבילה קרה, אני אוהב להתחיל את הבוקר שלי בגליליות, כי זה עוד צעד קטן אל האושר.
אבל איך מקרינים רוע? מסתכלים למצלמה ישירות, מרימים גבה. אפשר כאן להסתכל על הכביש, זה בסדר. מרימים גבה, מנפחים נחיריים, ו... לעשות כזה חיוך כועס עם הפה. מעולה, מסתכל למצלמה.